פלא הדבר. רוצים להגיד את זה. ברוך אתה, אדוני, מלך העולם שהכל למה יעשה השם ככה? להביא לנו משיחו באמצעות צרות גדולות. לפני כן הוא דיבר על זה שיש דבר כזה שנקרא חבלי משיח. והנביא האחרון, הוא ניבא הנביא האחרון על זמן חבלי משיח, עד כדי כך שאנשים יגידו שב עבוד אלוהים ומה בצע כי שמרנו משמרתו. אבל למה זה ככה? למה זה צריך להיות בצורה כזאת? בדרך קשה ככה, בדרך כזאת? זה מה שהוא שואל כאן. אחי, קצרה חס ושלום יד השם ליושיענו בלי צרות? הלא היה יכול משיח זקנו לבוא מרוב טובה שהמשפיע לנו, מתוך רוב טובה. אז למה צריך את הדבר הזה? אך כבר גילה לנו רבנו אור החיים הקדוש בפרשת בהר, ברוח קודשו, זה ויקרא קפה קפה. נכון? כן. קפה קפה. ותזכרו את אור החיים הקדוש שפורסם. ויקרא קפה קפה. אתה יודע מה הרמז פה? להתעורר. תראו, אומר ככה. כן. ברוח קודשו, טעם הדבר בזה, משום שבאמת יש שתי בחינות בביאת משיחן. בחינה אחת, בחינת רוממות וגדלות, הוא בחינת זכה שאמרו חז"ל. בחינה שנייה, מתוך עניות ודחקות. וזהו שרמז הנביא, הנה מלכך יבוא לך, הוא עני ורוכב על חמור. היינו, בבחינת עני, שהוא רוכב על חמור. והוא בחינת לא זכה. אז יש לנו בחינת זכה, בחינת לא זכה. ואלמלא היינו עושים רצונו של מקום ושום מצוותיו, אז הייתה הגאולה מתוך עשירות וגדולה. אבל בעת שנהיה בבחינת אין עושים רצונו של מקום, שנהיה, תהיה הגאולה מוכרחת להיות מתוך תוקף הצרות ודחקות ועניות רחמנה לצלן, פני שאלו הצרות ישלימו הזכות שהייתה לנו על ידי שמירת התורה והמצווה. אין שם וכעת אינו לפניי. בעצם אור החיים הקדוש אומר שהסיבה של חבלי משיח זה לא חייב להיות. יכול להיות גם גאולה ניסית, ברוב טובה וזה, אבל זה כשראויים, כשזכה, אם זכים. אם לא זכה, אז צריך זיכוך. הזיכוך זה הדבר הזה. מה? ניקוי. לזכך את השיגים של הזה, כן? לתאר את עם ישראל. אז זה בא מגיע לידי הצרות. כן? וכן כתב רש"י בסנהדרין, אמר רב, קל הוא כל הקיצין ואין הדבר תלוי אלא בתשובה במעשים טובים. שמואל אמר, דיון לאבל שיעמוד באבלו. פרש רש"י, דיין לישראל צער גלות, אפילו בלא תשובה נגלים. ואתם רואים ברש"י שהצער עצמו זה זכויות כמו התורה והמצוות. טוב, עכשיו תראו. מדרשותיי, פירשתי בזה את המדרש על הפסוק, אוי מי יחיה משומו אל, מסומו, כתוב סומו? מסומו אל, כן, אבל כתוב סומו. ואמרו במדרש, מסומו אל, משמואל. הדאו דכתיב, וסלחת לעווני כי רבו. זה המדרש. אומר על זה, והוא פלא. מה זה? משמו, מסומו אל, המדרש דורש משמואל. כמו שכתוב, וסלחת לעווני כי רבו. מה משמעות המדרש? אז הוא מפרש על פי מה שהוא הביא לי קודם, כן? המשפט שהיה לפני צו הגלות, אפילו בתשובה זה מחפר, מגלים. אם לא הרגשנו הצו בגלות, עדיין מחפר? בטח, אבל גם אין דבר כזה. זה... אני יכול להבטיח לך שיש דבר כזה. כן. שהחיים עלו בצרפת יכולים להיות אחלה ו... אנחנו לא מתכוונים. אנחנו לא מתכוונים אדם פרטי שמרגיש ולא מרגיש. באמת, יכול להיות שאדם פרטי חייב על מי מנוחות, זה היה הזמן שאנחנו, אתם יודעים, שבזמן הראשונים הספרדים, זה נקרא תור הזהב. למה? יחסית לאשכנז, שם היו פוגרומים ו... בפרעות, שם היה שקט. היה זמנים שהיו אפילו מאות שנים של שקט בגלות. אבל בסך הכל, אנחנו מסתכלים על האומה בגלות, היא דבויה וסחופה,
סובלת, לא בתור, לא לנקודה. נקודה יכול להיות נקודות שהיו את זה. והם מדברים פה על האומה. אבל מה שזה, מזכך. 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 זה מזכך הצער, מזכך את היהודי, והגלות מזכך את את עם ישראל, כן. זה כמו כיפור, זה בא, זה מזכך בעצמו, אפילו אם אתה לא מרגיש. כמו רבי של יום כיפור, כמו עיצומו של יום. כן, ככה זה נשמע פה. כי תראה, הנה הוא אומר כך, מראה על פי פלוגתא דרב שמואל הנעל, שהוא הסביר, רב סובר שהגאולה תלויה בתשובה. כי רב אומר, אין הדבר תלוי אלא בתשובה. נכון? אז צריך לעשות תשובה בשביל לגאל. אבל שמואל אומר, דיו לאבל שיעמוד באבלו, או אולי, לא יודע אם קורא זה בסימן שאלה או בסימן קריאה את המשפט הזה. דיו, כי זה מספיק שהוא אבל וכואב, זה מספיק, זה כבר מכפר עליו. אז אומר, שמואל סובר שדיו לישראל בצער הגלות והוא ישלים התשובה. וסובר המדרש, דיין פלוקת כלל בין רב ושמואל. דבלו גלות, גם שמואל מודה שצריך תשובה. בלי האיסורים. ואם יש צער גלות, גם רב יודע שכבר נסלח לישראל אבונה עם צער גלות. ונגלים אף בלא תשובה. זה דרכו של... כאן הוא עושה את הדבר הזה, וזה דרכם של הרבה מפרשים, להראות שבענייני אגדה, בענייני אמונה, כשיש דעות זה לא מחלוקת. זה פנים של אותו דבר. זה לא שהוא חולק, כן? אז הוא אומר כאן, רב סובר שתלויה בתשובה, שמואל סובר שלא תלויה בתשובה. הוא אומר לו, זה לא מחלוקת. הוא אומר, כולם יודעים שזה תלוי בתשובה, בלי צרות, או צרות, בלי תשובה. איזה תשובה זה לא לארץ? זה התשובה הכי גדולה. לא לארץ, אתה יודע שבפרשת ניצבים... לא, התשובה היא לעשות תשובה, לא לעשות תשובה. פרשת ניצבים יש... לחזור בתשובה זה לארץ. כן, כי זה מה שהרב מסביר. עוד כמה מסבירים ככה, שזה... בפרשת ניצבים יש שתי ביטויים של תשובה. אתם יודעים שפרשת ניצבים, על פי הסדר של האגרה, זה הזמן שלנו, נכון? כי האגרה אומר שכל חומש בחמישה חומשי תורה הוא כנגד אלף, וכל פרשה זה כנגד המאה באותו אלף. ודברים יש לנו, דברים, ויתחנן עקב ראה שופטים, כי תצא, כי תבוא, ניצבים וילך, האזינו, זאת הברכה. אז יצא 12, נכון? דברים, ויתחנן עקב ראה שופטים, כי תצא, כי תבוא, ניצבים, וילך, ניצבים וילך, נגיד, האזינו וזאת הברכה, סליחה, 10, נכון. אז ניצבים וילך זה מחובר, כמעט תמיד. אז הגר"א אומר שכל פרשה זה כנגד 100 בתוך האלף הזה. ותעשו את חשבון ותראו שתף שין זה בדיוק זה, השואה זה כתבו, זה כל הכללות של כתבו. זה בדיוק זה. נכון כזה דברים, והתחנן עקב ראה שופטים, כי תצא, כי תבוא. זה השביעי, המאה השביעי. אחר כך ניצבים וילך, זה כנגד הזה. עכשיו, מה כתוב בניצבים וילך? כתוב שמה, ושבת עד השם אלוהיך ושמעת בקולו. אחר כך כתוב, ושבת כי תשוב אל השם אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך. נכון? שתי הביטויים האלה. יש תשובה עד השם, ויש תשובה אל השם. הרב מסביר, והוא לא היחיד שככה מסביר, יש עוד בהקדה, ועוד ככה מסביר, שתשובה עד השם, זה תשובה לארץ. זה השלב הראשון. ואחר כך, מתוך התשובה לארץ, תבוא תשובה אל השם. תשובה שנייה, השלב השני. אז תשובה לארץ, בוודאי שזה תשובה. כן. במיוחד אם אתה מבין שהמושג תשובה, זה לחזור ולהגשים בחיים את הנשמה. החזרה לארץ, שלב משמעותי, ביכולת שלנו להגשים את החיים הרוחניים של עם ישראל, לכן זה תשובה. אבל זה עד, כי אנחנו עוד, כי זה בא הרבה פעמים גם בלי תודעה, שבאו לארץ, ככה. אחר כך זה אל, עד ועד בכלל כאילו. אז זה מה שאומר כאן המחלוקת רב ושמואל. אז גם רב יודע שנסלח לישראל אבונה עם צער הגלות ונגלים אבלות תשובה, וזה שאמר המדרש, אוי מי יחיה מסומואל משמואל. היינו, אם תהיה הגאולה באופן שאמר שמואל, על ידי צער גלות, בלי תשובה, דיו צרות רבות וגדולות, תראו את הביטוי הפסוק, מי יחיה מסומו אל? כאילו, מי יעמוד שם בתקופה הקשה הזאת? ועל זה, אמר, אני מרגיש ככה, אתה מרגיש צרה, דבר עודף דבר, כאילו. עוד לא הספקנו להתאושש ממירון, פוף, מלחמה, עוד... טריבונות האלה. פשוט לא יום, כי סופר הדבר הזה, אני אומר לך, צריך לעשות שם בדק בית.
כל החלטורות שם של הפרנצ'ס וכל הדברים האלה. מה? צריך לסגור, צריך לעשות. אני מקווה שזה יורך שם מישהו, כי אני רואה שאת מירון ככה... רב, יש לי שאלה. עשו שם, סגרו את זה ככה, אמרו על זה. על מה מסתמך הוגי הדעות בגמרא שטוען שאולי זה רק בזכות הזכויות שתבוא הגאולה, כשאנחנו רואים שבכל התקדימים ההיסטוריים של עם ישראל, התשובה באה דווקא מתוך הצער ומתוך הדוחק. יציאת מצרים, פורים, כל ה... גם אפילו השואה, רואים ש... באמת פורים זה לא לגמרי מדויק, בפורים הרי היה צרה, היה גזירה כאילו, אבל לא היה ממש בפועל צרה, אז עשו תשובה ו... התפללו וזה, ואז... זה היה ברוח, זה היה ברוח של צער ושל צער, נכון, לא של זכויות. נכון. אז מאיפה צץ הרעיון ההיפותטי הזה שזה, כשאנחנו נהיה כולנו זכויים? מתוך ההבנה שכל הצרות בעולם, זה פשוט בגלל שאדם לא חי את החיים שלו בצורה נכונה. אז הוא מזמן לעצמו צרות, וקשיים, וכאבים כדי לזכך אותו. אם אדם מזדכך מעצמו, הוא לא צריך את כל הדבר הזה. יש גמרא, גמרא מספרת על הלל הזקן. שכשהוא היה שומע כל צווחה בעיר, הוא היה אומר, זה לא מבני ביתי. איך הוא יודע? צווחה. צעקה, בחייה. לא מבני ביתי. איך הוא יודע? אז יש כאלה שומעים בדרך על הצער, אצלו גם אם היה קורה, אף אחד לא היה צווח. כן? לא צועקים שם. אבל פשט הכוונה היא שהוא היה כל כך בטוח בהשם, במדרגה כל כך עליונה, שהוא יודע שהוא לא צריך זיכוכים. הוא לא צריך. הוא כל כך קרוב וצמוד, הוא לא צריך זיכוך. בביטחון מוחלט, אז זה יכול להיות מדרגה כזאת. סמוך ליבו בטוח בהשם. ככה רב מסביר את זה שם בעיניי, את המדרגה של הלל. ביטחון בהשם בצורה טוטלית, שמי שבוטח בהשם, אז בוטח בהשם חסד וסובבנו, כתוב. אבל זה צריך להיות בוטח בהשם באמת. זה קשה מאוד להגיע למדרגה הזאת. כן. אז זה מתוך ההבנה של המושג ייסורים בכלל. שהמושג ייסורים הוא תמיד זיכוך. אז יכול להיות שגם אנשים צדיקים יש להם איסורים, כי הם גם צריכים זיכור, בסדר. יש איסורים של אהבה, שזה זיכוך לעלות על מדרגות יותר גבוהות ממה שהוא יכול אפילו להשיג. נכון? אבל זה המושג איסורים, העלה. ואם מי שעולה בעצמו, לא צריך שידחפו אותו. מי צריך שידחפו אותו קדימה? מי שג'אג'ע בדרך. מי שמרביץ ספרינט, לא צריך דחיפות. כן? אז זה אומר, אמרו, כבר אמרו, על זה אמרו, מגדולי חכמנו בשעס, יתה ולא אחמינה. זאת אומרת, בפשט הגמרא הכוונה היא שהמשיח יבוא, אבל אני לא רוצה לראות אותו. זה יותר מדי קשיים ובעיות ואיסורים וזה, יתה ולא אחמינה. אתם יודעים שיש מפרשים, יתה ולא אחמינה, במשמעות אחרת. יתה זה יבוא, ולא אחמינה ואני לא אראה אותו. אפשר לפרש את זה. הוא יבוא ואני לא אראה שהוא בא. הוא יבוא, ולא, אני לא רואה אותו. מרוב שיהיה חושך של חומריות, אז אתה רואה שיש גאולה, אבל אתה אומר, זה גאולה זה. כן? הדעו דכתיב וסלחת לאבוני כי רבו. היינו באופן זה, גם רב מודה, וכבר נסלח אבון ישראל וגם על אמא דרבו ודוקטו. בספר נצח ישראל הוא מביא מהר"ל מפראג. אמר בטעם הצרות, טעם אחר של הצרות, חבלי משיח ובחינת היעדר קודם להוויה. המהר"ל מלמד אותנו יסוד בספר נצח ישראל. היעדר קודם להוויה. היעדר, חיסרון, וקום, זה תמיד קודם להוויה. כדי שמציאות תחול, היא צריכה היעדר כדי שהיא תחול שם. היא לא יכולה לחול בתוך מציאות שקיימת. וזה כלל גדול גם בעולם הנפש וגם בעולם בכלל, ש... הרבה פעמים דווקא החיסרון יוצר אצל אדם את הצורך של המציאות הזאת שהיא תיבנה. כמו עכשיו, יש אנשים אשליה שיש לנו דו-קיום עם הערבים. כל זמן שהאשליה הזאת קיימת, אתה לא יכול לייצר את המדרגה הבאה. וכשזה מתנפץ, זה כואב. זה מתנפץ לנו בפנים. זה כואב. אבל זה הכנה להבין ש... אין דבר כזה דו-קיום, זה סתם גשקוש, הם רק מחכים לאכול אותנו לארוחת בוקר ביום שהם יאכלו, כמו שהיה בחברון. אתם יודעים, גם בחברון. למרות שרש"י היה כנראה יותר אופטימי, כי הוא אומר שבאחרית הימים אפילו ישמעאל יחזור בתשובה. כן, בסוף, אנחנו גם אומרים ככה בסוף. אבל לא בדרך, בינתיים רק... אתם יודעים שבתרפ"ט גם היה אותו דבר.
הערבים גרו שם עם היהודים בחברון בשלום, באחווה, בהכל. בוקר אחד הם קמו, אכלו אותם לארוחת בוקר. כי זה כמו לתרבית אריה, מה? פחד לרבה שהם כאילו יקחו להם את הר הבית. כן, אותו דבר, אותם דברים, כן, תמיד יש להם אותו הזה. זה כמו לתרבית אריה. הוא חבר שלך, חבר שלך, עד שהוא פתאום מרתיס רביס. נכון? כך כתוב על ישמעאל. מה השם של ישמעאל בתורה? והוא יהיה פרא אדם. הרב ליאור תמיד אומר, יש, בעברית אומרים שם ואז תואר. כמו שולחן לבן. שולחן זה שם העצם, ולבן זה התואר שלו. או שולחן גבוה. פרא אדם זה ישמעאל, זאת אומרת, פרא זה המהות שלו, והוא רק בתואר של אדם. הוא נראה כמו בן אדם, אבל באמת זה פרא. זה הגדר של התורה. לכן הוא קורא לערבים, הוא קורא לערבים, הרב ליאור קורא לערבים הפראים. הוא לא אומר ערבים. אני אמרתי, הרב ליאור אומר ככה. הוא קורא לערבים הפראים. הפראים רוכבי הגמלים. ככה קורא להם. כן. צערנו, אנחנו רואים את זה לפעמים, כן? לפעמים אתה קשה לראות את זה, לפעמים אתה רואה שהמסכות נקראות ואתה רואה את הפירוט של השם מרחם. אז זה מה שאומר כאן המהר"ל, שבספר נצח ישראל, העדר קודם להוויה. לפי גודל העדר, יש להכיר את גודל ההוויה שיעשה לנו השם יתברך בעת הגאולה. דווקא הצרות הגדולות זה מלמד, הנה זה עומד אחר כותלנו, שמצפה פה משהו מאוד מאוד גדול. שלח, צערנו אחרי השואה. כזה היעדר, פתאום מיד אחרי מדינה, בשנייה אחת, זה לא יאומן הרי. עוד לא ליקקנו את הפצעים, אנשים באו. אתם יודעים שיש קבורים בבתי הקבורות הצבאיים, אנשים שהגיעו מהשואה, שרדו את כל השואה, ומתו בלי שהם הכניסו את המחסנית, כי הם לא ידעו איך לראות. הם רצו עם הנשק להילחם, ולא ידעו שזה דרך לטפל אותו אפילו. וכך הם מתו. זה לא יאומן, המעבר הזה, אחד משיא החושך ליערה. טוב, זה כמו בלילה. נכון, אתם יודעים שבלילה, הסוף של הלילה הוא הכי חשוך. נקרא, בגמרא לא זוכר, יש איזה ביטוי בגמרא, איך זה נקרא הסוף של הלילה. לפני עלות השחר זה שיא החושך. אתה לא רואה כלום. זה היעדר שקודם להפצעה של האור. וכן ראיתי לגאון יעבץ בסידור שכתב בזה הלשון הגדולה וההצלחה, על פי הרוב צומחת אחר ייאוש מחמת הנפילה ברע עצום תחילה. גם רב נחמן יש לו על זה, נכון? ברש פי בית ובעוד מקומות, שדווקא כשבן אדם מרגיש כל כך מדוכדך, שידע שהנה עכשיו מתחילה הישועה שלו. זה בחינה של היעדר קודם להוויה כזאת, גם בעולם הנפש. כן? אתם מבינים למה זה קורה? כי המציאות בנויה בצורה כזאת שכל זמן שהמציאות הקודמת היא סבירה, אין הכרח לייצר מציאות קיימת, אז המציאות נשארת על עומדה. זה כמו אישה שיולדת. בזמן שהתינוק בבטן, אז בסדר, המצב כאילו כמו שהוא, בסדר. ברגע שהגענו לשלב שכבר הוא לא יכול להיות כבר בבטן, הוא צריך לבדת פה קומה חדשה, אז מתחיל איסורים, מתחיל צער, מתחיל כאבים. כי למה זה כואב? כי המציאות הקודמת אבל לא מתאימה, זה לא שייך, הוא צריך להיות בחוץ. אבל מתחיל כאב כדי לילד את המציאות החדשה. כל זמן שהמציאות הקודמת הייתה רגילה, נעימה, נוחה, אפשר להמשיך איתה, אז זה היה נעימות. ברגע שאי אפשר להמשיך וצריך קומה חדשה, אז מתחיל כאבים. ככה זה, נכון? כמו כאבי גדילה של ילדים. כואב להם מה זה, למה כואב? כי המציאות, אנשים מבוגרים, הם לא, כן, הגוף עומד על עומדו, אז זה ככה. זה מצוות ששונה כל הזמן. ש? זה מצוות ששונה כל הזמן של הילדים. כן. כל פעם כאילו, נכון. זה, כן. אותו דבר, אנחנו ניקח את זה גם, אתם יודעים שזה גיל ההתבגרות. ילד טוב, שומע להורים, בא לבית הכנסת, וזה. פתאום מתחיל גילי התבגרות, הוא מתחיל להוציא ציפורניים, זה... שיער ארוך. אפילו בלי שיער ארוך. כן, להתנגד וזה. למה זה? זה תהליך בסיסי, זה תהליך חיובי של המתבגר. כי הוא רוצה לבסס את זהותו ולהיפרד מערים. כלומר, בדיוק, כלומר, היה קומה הילדותית שלו. עכשיו הוא צריך לעבור לקומה מבוגרת. לבסס את הזהות שלו מצד עצמו, ומתוך הבנה, מתוך הכרה.
בכוחות שלו. אז זה בא על ידי מרידה בתבנית הישנה, זה ייסורים, גם הוא סובל. גם ההורים סובלים, כולם, זה יציאות כזאת, זה איזה שפעם שאלו איזה רב אחד. שאלו איזה רב. מה אתה עושה עם הילדים שלך בגיל ההתבגרות? אז הוא אמר, אני מכניס את הראש לחול, חכה שזה יעבור, ואחר כך אני זה. זה זמן קשה. כי אני יודע. אחד, הרב קנר, שמעתי את זה. כי למה? כי זה זמן קשה. כי זה כזה בין השמשות. זה גם לילד קשה, הכל מתפרר אצלו מחדש, הוא פתאום שואל, זה לא שהוא בקרב רוצה להכאיב להורים, לא, זה לא המקום הזה. הוא בעצמו מתברר עם עצמו, וזה קשה לו עם עצמו, קשה לו עם המשפחה, קשה. אז זה יוצר כזה, זה שוב, היעדר שאמור להיות קודם להוויה החדשה של הזהות הרוחנית החדשה. זה יסוד, זה כלל. העולם בנוי בצורה כזאת. היעדר קודם להוויה, זה מה שהמהר"ל מייסד את זה. אותו דבר ביחס לגלות והגאולה. במצרים, מה היה? גם אותו דבר היה במצרים. ויזעקו ויינחו בני ישראל עבדה, כאילו, כבר כמה אפשר? ואז בתל שבתם אל האלוהים. אותו דבר בגלות, החושך של הגלות, השיא של החושך, ואז מתחיל להיווצר. מתי הייתה כאילו, בעצם מתי נבנתה המדינה? כשהבנו שהאדמה בוערת לנו מתחת לרגליים. נכון? בגלות. כל הזמן שזה לא בער, אנשים אמרו, לא, פולין, נכון? אתה יודע שאומרים, פונלין. כי נשאר, ככה אנשים אמרו, ככה דיברו. וזה, שמרחם בסוף, שינה ארוכה שם. זה, קיצור, זה שיא, זה, אחר כך זה נוצר האור. ככה זה עובד, מה לעשות? אז זה מה שאומר היעבץ. הגדולה וההצלחה על פי הרוב צומחת אחר הייאוש מחמת הנפילה ברעץ ומתחילה. כמו שם שהוא העניין בהוויה והמציאות שאחד מארבע סיבותיו הוא היעדר הקודם. כמו שאמרו חז"ל, לכי גבל מסרח. זה גמרא בתמורה, שמתחילים, כנראה, אני מדבר על, על הזרע של הצמח, שברגע שהוא מתחיל להסריח, אז הוא מתחיל להצמיח. להירכב, אז מתחיל הצמיחה שלו. ומזה בא עניין ירידתנו, אנחנו אומה נבחרת פלאים בגלות, בטרם באנו למנוחה והנחלה, ואחרון הכביד מאוד, תראו איך הוא מזהה, היהודי יושב באמצע השואה, ואומר, חושך כזה לא היה על עם ישראל, כנראה שיש פה איזו הוויה גדולה שעתידה לצמוח. ככה הוא מזהה את הדברים, הוא מתוך דברי חז"ל, הוא קורא את המציאות. זה כל הפרדוקס, זה כשתמיד כשהיהודי בשיא השפלות, מבחינה חומרית ורוחנית, אז מיד צצות לו את כל הרעיונות האותנטיים. אבל כשאתה מסתכל פה על המציאות, אתה מסתכל, אתה צופה בחדשות היום, ואתה רואה שכל אלה היום בישראל שמתיימרים להיות האינטלקטואלים, הם מאמצים כנראה את כל הנרטיב של הצד השני של האויב. נכון. איך אתה מסביר את זה מבחינה רוחנית? זה, המציאות מתנפצת להם בפנים. כן, אבל איך אתה מסביר? איך אתה מסביר מבחינת דתית ורוחנית שיהודים כל כך רבים, דווקא אלה שנמצאים באליטה של החברה פה, מאמצים את הנרטיב של האויב? דווקא לאנשים שיש להם פוטנציאל רוחני ומוסרי גדול, כשהם לא מכוונים אותו בצורה נכונה על פי התורה ועל פי הדעת, אז הם הולכים לאיבוד. וזה נורא מרגיז. והם משדרים לך כל מיני את הילדים בעזה שמתו. אז מה אכפת לאן מישהו? זאת אומרת, לא יודע אם הייתי בכוונה מיוזם את זה, אבל לא יודע. לא מצטער מזה שמי שליד מחבל נהרג, כי עדיף שהמחבלים וילדיהם יהרגו ולא הילדים שלנו בסדרות ובאשדוד ובזה. כן, אני אדבר עם היד עלי, טוב, אני מוקלט, אבל אתה רואה את ההלוויות של המחבלים שם. זה בדיוק ההזדמנות, לא לקסר שם את כולם הקרס. למה לא עושים את זה? לא? לא כל המחבלים באים ללוות את החבר שלהם, והנה, לעשות להם, שילוו אותו באמת. יש כאילו... בליווי אמת. ליווי. לא נשים הכתובת שלנו. יש ליווי. מלווים, יש לי... ללוו אותו עד למעלה. רצית להם. לא נעשה, לא? כן, כל המחבלים שם. אנחנו צריכים לתת להם לצהול ולצעוק בהלוויות של המחבלים? שילוו אותו עד למעלה. עזור להם. בהלוויות זה המחבלים, זה לא סתם אנשים,
טוב. נעזור להם במצווה. כן, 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 נעזור להם, בליווי. לקיים את מה שאמרו חז"ל, כל הרואה את המת ואינו מלווה, הוא עובר בלאו. נעזור. אז זה מה שאומר, האחרון הכביד מאוד לפי ערך הטוב המוחלט המתביד. אבל מה זה קורה, לצערנו, כן, לפעמים אתה רואה, כאילו, אתם יודעים שהרב ניסה לדחוף את האנשים לעלות לארץ עוד לפני. היה על זניים שלא כולם שמעו, חלק שמעו, חלק לא שמעו. ולפעמים אתה רואה את זה, גם בעוד מדינות, גם בצפת אתה רואה את זה. כל הזמן שהאדמה לא בוערת, אז אנשים עוד כאילו, בסדר, בסדר, בסדר. סליחה, הארבע, אני רוצה להשניות, לא אכפת לי אם ילד מת, לא באמת. לא אמרתי לא אכפת לי שהוא ילד מת. אמרתי, אם זה ברירת מחדל בין ילד בעזה שימות או ילד בישראל שימות, אז זה שהבן של המחבל הולך לידו ונמצא לידו והם מסתתרים מאחוריהם, שיתפוצצו ביחד איתם. ולא הילדים שלנו שיתפוצצו. הוא יוצא מאחשי אויב נופל, נכון? לא, זה לא נכון. זה לא נכון מה שאתה אומר. חז"ל אומרים, בנפול לבך תצמח, את זה אמר המן למרדכי, ומרדכי אמר לו שזה נאמר על ישראל, לא על גוי. הגמרא אומרת במסכת מגילה. בנפול לבך תשמח, זה על ישראל, יהודי אויבך. אבל גוי, אתה על במות תמות תדרוך. זה מה שכתוב שם בגמרא, נכון? אני מצטט את הגמרא, במגילה. כן? גוי נופל. הגמרא אומרת, ואתה על במות תמות תדרוך. כשהוא נופל, עשיתן עוד ככה בעיטה עד הסוף. הנה עכשיו החמאס על הברכיים, איך אני יודע שהוא על הברכיים? כי הם אימו שהם יראו לתל אביב ולא ירו. זה מה שהם מתחילים, נגמר להם הארסנל וזה. עכשיו זה הזמן לא להפסיק. עכשיו הוא על הברכיים, עכשיו נקטוש אותם עד דק, שלא יישאר להם פירור, שלא יעשו לנו. העניין כזה ביציאת מצרים שהם לא היו להיות צריכים כשהם ראו... אנחנו לא אומרים הלל. אנחנו לא אומרים הלל. מעשי עדיין טובים בים, היינו מעדיפים שלא יהיו רשעים בעולם ושזה נכון. אבל... זה עונה שלנו, אבל אחי, כן לסיים את העבודה, אבל לא לשמוח. לא להגיד הלל, אבל... בטח שנקמת השם ברשעים, אנחנו שמחים שאנחנו נוקמים בהם ושיש לנו את הגבורה וזה, ולא מורידים את הראש. אבל בשמחה ממש, של לשמוח. יש מצווה של עזרת ישראל מיד צר. יש מצווה של עזרת ישראל מיד צר. החיילים צריכים לשמוח כשאנחנו עושים את המצווה הזאת? של עזרת ישראל מיד צר ושל מלחמת מצווה? בטח. מתוך שמחה לעשות את המצווה הזאת. מצד אחד. מצד שני, ברור. אתה מצטער שאנחנו חייבים לעשות דבר כזה? כן. היינו מעדיפים שכולם יהיו צדיקים ויכירו בזכות שלנו על ארץ ישראל ולא נצטרך להילחם. בשביל מה אנחנו אוהבים לזה, להרוג אותם, אנחנו לא אוהבים את זה. אבל הם מכריחים אותנו בעל כורחנו, אנחנו בכל הכוח מנסים לא לעשות את זה לצערנו וזה לא עובד. אפילו מצד תשובה צריך לעשות בסיום. כן, בדיוק. מה, זה... אבל אנחנו לא אומרים הלל. כן? יש הבדל בין שמחה לבין הלל. נכון? הלל, הלל. זה וחוץ מזה יש כאלה שאומרים שמה שהללו טובים, מעשה עדיין טובים אומרים שירה, הללו, מעשה עדיין טובים ואתם אומרים שירה, זה הקדוש ברוך הוא אומר, למלאכים. עם ישראל, אז יש שיר משה, נכון? כן שרו. אחרי ש... וירא ישראל את מצרים מת על שפת הים, וירא את זה, אז יש שיר משה. צמוד. נכון, אבל עדיין אולי המדרש הזה בא ללמד לעם ישראל שאפילו בניצחונות הכי בוטים שלנו, יש איזה זמן גם לא להפוך להיות יותר מדי אכזרים. אולי המדרש הזה דווקא בא ללמד אותנו את זה. כן, אבל זה לא מצד אכזריות, אלא מצד נקמה ברשעים ובאכזריים. אז נסיים את העבודה. כי המלאכים לא סבלו, ולכן אין להם טעם. כן, יש כל מיני הסברים לזה, כן. זה רק אומר, זה מדואר גם. כן. אם זה אכזריות לשמה, אתה צודק, סתם אכזריות, אנחנו... אבל אנחנו יודעים שחיילים שהולכים בצבא עושים את המצווה, אז על זה נאמר, גם כי ילך בגיא צל מוות, לא יירא כי אתה עמדי. מה הכוונה? לא יירא. יש אפשרות להבין שהכוונה לא יירא, הכוונה לא יקרה לי שום דבר רע, כי אתה עמדי. יש משמעות? יש אפשרות להבין שהמשמעות של הפסוק היא, כשאני הולך בגיא צל מוות, דוד המלך אומר, והורג אנשים, אני לא הופך להיות אכזרי. לא יירא רע. לא, אני לא הופך להיות רע. למה? כי אתה עמדי. אבל למרות זאת, הוא לא היה רשאי לבנות את בית המקדש, אחת מן הסיבות, כי הוא שפך הרבה דמים, ולכך זה עונק לסבור. זה צריך להסביר את המדרש הזה. כי זה לא פגם חס ושלום בדוד המלך ששפך הרבה דמים, אלא זה כנראה, זה לא פגם, אלא זה כנראה, צריך להסביר איך זה לא תואם, או בנקודה מסוימת לא תואם, את בניין בית המקדש, כי ביתי בתפילה יקרא לכל העמים.
אבל זה ודאי דוד, איך כתוב, כי את מלחמת השם אדוני זה נלחם. זה תפקידו, זה לא אומר שמה שהוא עשה זה לא עושה. כן, הפוך, הוא לחם את מלחמת השם, הוא עשה את מצוות השם וזה. והוא יקע שם את הפלישתים שוק על ירח. כן? וגם השפיל אותם, נכון? זה חלק מהמלחמה. אז אני אומר, אנחנו לא שמחים לעד, כאילו, במובן הרע של המילה. אבל כן שמחים שהרשעים נכחדים מן העולם. ולא ממשיכים לייסר את הצדיקים. אנחנו צריכים להצטער על זה. מרוב שאנחנו כהן מוסריים, הם מנצלים את זה. איפה כל זה, בתוך המשרד של העיתונות, כל הטילים שלהם. אם לא הם פוצצים את זה, היו הורים עוד טילים, ופוגעים בעוד ילדים ביהודים. בתוך הבתים שלהם הם מחביאים את כל הזה, בתוך, אתם יודעים איפה, למה לא מחסלים את הרשעים שם, את דף ואת כל החבר הרשעים שם? כי איפה הם מתחבאים? מתחת לבית חולים. הבונקר של החמאס, של המבדל, זה מתחת לשיפה, לבית חולים שיפה. ידוע, כל הזמן זה שם. תמיד, הם מנצלים את המוסריות שלנו כדי, ואחר כך הם יצאו עוד פיגועים. מצד, אני חושב שמצד הדין התורני, אם הם מתחבאים מתחת לפצועים, להגיד לכל הפצועים, חברים, להתחפף מהבית חולים עכשיו. עם המיטות, עם הזה, עם האחיות, עם כולם, לקחת את כולם משם, אנחנו מפוצצים את הבית חולים. כי או שהם לא יהיו שם, או שאתם לא תהיו שם. מה זה? זה מגן אנושי? תתרחקו ושיקסחו אותם. זה מה שעשו בבניין שלה, הקליטו את השיחה בין המפקד של חיל האוויר לבין הזאת באלג'זיר בבניין. כל שעה אתם כבר לא פה. כל שעה, לא, לא, אנחנו לא רוצים. חביבי, עוד שעה מפוצצים. התקשר אליו עוד פעם, רבע שעה לפני. אנחנו מפוצצים. הם ישרו? לא. לא, יצאו. יצאו? אבל הקליטו את השיחה ושמעו, אפשר לשמוע את השיחה. ואיזה צבא מודיע לפני, הרי כל המחבלים בורחים שאתה מודיע להם. אז אתה יודע, עושים לך קש בגג. מה זה? זה מוסריות קצת כבר מעוותת. בסוף, אנשים מטילים נהרגים אחר כך. למה? למה האזרחים שלנו צריכים להרג בגלל החבורה של הפושעים שם ש... אני לא יודע כאילו כמה הילדים האלה הם לא יהיו בעצמם חמאסניקים עוד רגע אחד. אז כן, שזה לא... זה כרגע הם לא, ועל ישמעאל כתוב באשר הוא שם. בתקווה שהוא באשר שם, שהוא עוד לא רשע, יכול להיות שכבר הם רשעים, זה כבר... כן, צערנו. קיצור, אנחנו לא שמחים בדבר הזה, אבל צריכים לעשות את העבודה עד הסוף. כל פעם עשינו חצי עבודה, רבע עבודה, שליש עבודה, וכל פעם זה הפכנו יותר חמור. עכשיו זה הפך להיות יותר ויותר חמור, צריך לגמור. להתעלם מכל הרעש של כל האמריקנים וכל הקשקושים שלהם, אם זה היה לאמריקה דבר כזה, מזמן לא היה אף אחד בעזה. אף אחד. רק לדבר, ואותו דבר צרפת. אם היו ראים להם טילים על פריז, מה היה קורה? היו מוחקים שם את כל זה בכלל. כן? היום, אחרי שהם מסתכלים... לא היה קורה שום דבר, היה הפגנה של ה... הפגנה. ועדה עובדים. טוב, קיצור, אז רק נסיים פה את הזה. לזה אמר... כשהם יורדים, יורדים עד עפר, על עם ישראל זה נאמר. ומשם עולים, שנאמר, ישפילה עד עפר. עם ישראל יורד עד לרצפה, ומשם הוא עולה. היעדר קודם להוויה. וכתיב, כי שחה לעפר נפשנו, קומה עזרת עלינו. מתי קומה עזרת עלינו? כששחה לעפר נפשנו. הרי לפי דבריהם הוא עניין טבעי, שקודם הווייתנו הגדולה, צריך שיעדר גדול, כמו שהוא בטבע, בכל המציאות. אם כן, עד עכשיו הסביר כאן אני שמחה שתי סיבות לאיסורי הגלות לפני הגאולה. סיבה ראשונה, אנחנו לא רואה זכאים לעשות בתשובה, אז יש איסורים. סיבה שנייה, היעדר קודם להוויה. לפי זה אתם יכולים גם להבין, לפי מה שאומר כאן, את ההיעדר של הכפירה הגדולה שקודם להוויה של האמונה הגדולה. הרי עם ישראל היה כל הדורות דתי, שומר תורה ומצוות, וזה פתאום ב-200 שנה האחרונות התפרקות כל כך גדולה. זה גם כן, אותו דבר, היעדר קודם להוויה. כיוון שאנחנו באים לקומם, קומה מוסרית, רוחנית, אמונית, כל כך אדירה, זה שהיעדר שקודם להוויה הזאת, אנחנו שלב אחד לפני, ככל שאתה רואה שהכפירה יותר חזקה, כך תבין שהאמונה שתצמח אחר כך תהיה עוד יותר עוצמתית ועוד יותר חזקה. בעזרת השם במהרה בימינו, אמן. מה הרבי אומר על כל מה שקורה, מירון, זה ממש מחיב לי. הדבר הזה, כי אני מרגיש שיש זילותה בחיי אדם. הרי בתורה, הדבר הכי
פיקוח הנפש זה הדבר הכי קשה בתורה, הכי משמעות. אפילו בספק, שיש ספק, מחללים שבת ויום הכיפורים והכל. אז איך יכול להיות שדווקא כשאנשים שומרים תורה מצוות מזלזלים בדבר הזה? זה לא הגיוני. זה הפך התורה, זה ערך. שמירה על החיים זה ערך תורני הכי גדול. אז איך יכול להיות? ומי שעושה את זה, הוא ייתן לזה את הדין על הדבר הזה. עכשיו, אני לא יודע אם זה בכך זה, אבל כל מי שפרנס קשור לדבר הזה, ולא זה, אנחנו צריכים לעשות בתיקון גדול, חד משמעית. תיקון גדול צריך לעשות בדבר הזה, שהמציאות דווקא של אנשים שומרי תורה ומצוות תהיה עוד יותר מתוקנת ועוד יותר זהירים בדבר הזה, ויותר זה. אם אנשים זה, אז צריך ליצור מצב שאפילו דחיפות לא יהיה. כי אתה מתחיף, אתה מגיע כבר למקומות האלה. ככה זה צריך להיות. אני חושב ש...